ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, איתן מיכאל אנקרמן, היהודי המקסים. מה שלומך מיכאל? כל בסדר? ברוך השם, עבר כבר יותר משבוע מפורים, צריכים להרגיש את פסח באוויר, אה? ברוך השם. כאן אבי ברמון נתחיל בתוכנית אקטואליה יהודית ערב שבת פרשת ויקל פקודי, מסיימים את ספר שמות, כן, תשפ"ג. אנחנו פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב ברוך של יוצפת. נסיים שאנחנו מקליטים את התוכנית הזאת קצת מראש, אז לכן כן, אנחנו מקווים שאנחנו קולעים לבדיוק מה שקורה בזמן אמת. אבל בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל. שלום כבוד הרב. ערב טוב. מה שלום הרב? ברוך השם. בסדר, שבוע שבר היה זהב. השבוע זהב מאותר ביהלומים. ברוך השם. סיימנו את שבוע שבר הרב עם הרגשה שממש לא מצינו את הנושא. ושצריך להמשיך לדבר על איך אנחנו מחזירים לעם ישראל את הרגשה של אחים. תשמע, דיברנו בשבוע שעבר הרבה... להפסיק את ההפחדות. אז קודם כל צריך לדעת שאם אתה שם לב, ההפחדות הולכות ועולות. משבוע לשבוע הן הולכות ועולות. מה שלא היו מעזים לומר בתחילת ההתמודדות הזאת, הם לאט לאט מוסיפים, ואני מאמין שאולי גם חלק מאמינים לעצמם. זה צריך לשים לב. זאת אומרת, מישהו פה מגביע את הלהבות כל הזמן. אני אגב, כולנו מכירים את האנשים האלה שיושבים ועומדים אחרי הקלעים. כן. אני רק רוצה להזכיר לכולנו את הסיפור שהיה... אני לא יודע אם כולנו מכירים את האנשים שעומדים מאחורה. אולי לא מכירים. פה הרבה שמות שלא כולם מכירים אוהב. נכון, אבל אני רוצה לספר לך סיפור קטן. ביום שצרו עלינו, על שרה נתניהו במספרה, כן? כן. עמד שם יאיר גולן, התלהב מעצמו ומהאנשים שצרו עליו, היא סיפרה... עושה סלפי שם. כן, עושה סלפי שם. סרטון. מבסוט. היא סיפרה שחששה לחיים שלה. כאב לי כל כך. זה לבכות, זה לא כואב. זה לבכות ממש. לראות איך צריך להוציא אותה עם גדוד של פרשים ומכוניות משוריונות, כאילו מדבר במחבלים. אבל זה היה הסיפור. עצוב. יותר מעצוב. אבל תשמע, היה יאיר לפיד, כתב בפייסבוק שלו, לא בפייסבוק, בטוויטר שלו, הוא כתב, תשחררו, תנו לו לצאת, מה זה? ענו לו החברה מקום מישראל במילים הכי מגילות שבעולם, סתום את הפה, סמרטוט, אפס, מילים... באמת? כן. וויש. ממש במילים האלה. זה, לא, לא, המילים הכי מגעילות שבעולם, למי אתה פונה? לכאור על המנהיג של השמאל, של מרכז, מה קוראים לזה, נכון? למנהיג של יאיר לפיד, זה אפילו לא גנץ, זה יאיר לפיד. סתום את הפה, חתכת אפס, סמרטוט, סמרטוט רצפה, זה כל מילים כאלה מגעילות, לא רוצה לחזור על כולם. אני אראה לך אותם. זה פשוט לא יאומן. תבין, הם אלה שמנהיגים את המחאה, והוא סתם את הפה. כי כמו שאתה יודע, אנשים בסוף לא שמעו לו, אלא שמעו להם. זה מה שקרה. הדבר שזה הזיה. זה הזוי. כן. אז מה זה אומר? שגם הוא לא שולט במה שקורה? מה? זה אומר שגם הוא לא שולט במה שקורה? ברור שהוא לא שולט. לחלוטין לא שולט. אין שום שאלה שהוא לא שולט. אז... הוא לא שולט, יש אנשים שמארגנים את ההפגנות, שמדפיסים את השלטים. השלטי הענק האלה, זה שמישהו תפיס בבית, כל פעם שלוקחים שלטי ענק בהפגנות, מגילת העצמאות, דגל ישראל, ואת ההשוואה של ביבי לארדואן, מי מדפיס אותם? אני, אתה? לא? בטח לא אהב. גם לא המפגינים. מישהו מארגן את זה, זה הולכים לחברת הפקה שמדפיסה את זה, שזה דבר שעולה עשרות אלפי שקלים. כל... הפגנה, יש לך שלטים כאלה, שאנשים תמימים, מרימים אותם, ולא מבינים מה הם מרימים.
אם הם היו יודעים שהם שמרימים את השלט הזה, מכפישים את עם ישראל בעיני העולם, הם לא היו מרימים את זה. אני מאמין שלכל הפחות חלקם לא היו רוצים את זה לעשות. והם חושבים שהם הולכים להגן על דמוקרטיה. הם מבינים שהם מבינים על דיקטטור, מגינים על דיקטטור. מה הם צועקים דמוקרטיה? מה הם רוצים באמת? דיקטטורה של ארץ, של של שלטון ארצים, של חבר מביא חבר, בנפוטיזם, שהם ישלטו עלינו. הרי בית המשפט הזה, היום דן בשאלה, האם הם יגרשו את ראש הממשלה, בטענה של נבצרות. הם דנים בשאלה הזאת. מי יש לך בכלל? אין לך סמכות חוקית בכלל. היום הם דנים בשאלה, האם הצבא יישמע לבית המשפט העליון? או לממשלה. מה זה הדבר הזה? זה דיקטטורה גמורה. מה זה פה, אתה רוצה את הפיכה צבאית עם איזשהו, כמו בדרום אפריקה, בדרום אמריקה? החוק אומר שהצבא צריך להישמע לממשלה, נקודה. אין שום שאלה, אין שום דיון בשאלה הזאת בכלל. לא, אבל זה לא מונע מגופי תקשורת אחרים, כמובן לא גלי ישראל ולא ערוץ 14, לעלות כביכול שזה שאלה. אבל זה לא שערוץ התקשורת מנים את השאלה. גברת מיארה, שנבחרה בחוסר סבירות קיצוני, היא זאת ששמעה את השאלה. היא דנה בשאלה בכלל. בית המשפט דן בהרתירה, מי אתה שתדון בזה בכלל? מי שמח אותך בכלל? מה, אתה זה שמחליט במקום העם? העם החליט שהוא רוצה את האנשים האלה, ואתה תבחר אחרת? מי אתה? מי שמחה? לא, כי יש ועדה שבוחרת השופטים האלה, והשופטים האלה נבחרו על ידי הוועדה, שבעצם מייצגים את מדינת ישראל. ולכן השופטים בעצם מייצגים את מדינת ישראל. כן. אבל עם ישראל החליט שהוועדה אותי לא מתאימה לו. עם ישראל, עם ישראל, זה כמה אנשים בודדים שנבחרו לתפקידים. לא, זה עם ישראל. עם ישראל בחר בנציגים שאמרו, אנחנו נעשה תיקון במערכת המשפט. אנחנו נחליף את ועדת מינוי שופטים, לא ייתכן שהם יביאו חבר, יביא חבר. אנחנו לא רוצים שהם ימנו את עצמם. העם צריך למנות. כמו שיש בארצות הברית, העם ממנה את השופטים. אז פה העם ממנה באמצעות נציגיו את השופטים. ולא במציאות חבר מביא חבר. כמו שאמרו לו, תקשיב, אמרו לו לאהרון ברק, איך ייתכן שאתם בבית המשפט מביאים רק אנשים מהעדה שלך? אני, כשישבתי עם אורי זקי, אמרתי לו, אז הוא קפץ מהכיסא, אמר, אני כל הזמן צועק על זה. מה אתה צועק על זה? שלא מביאים מרוקאים, אתם לא רציתי לומר את המילה הזאת. שאין בבית המשפט העליון. בכלל ספרדים, יש אחד. יש לך תמיד, גם, בתוך 77 שופטים, היו רק 7 ספרדים. פחות מ-10%. כן, כי למה? כי הם לא מוכשרים מספיק. אין להם את הראייה העילאית שיש לאהרון ברק, שממנה את אשתו. הוא לא מינה את אשתו. מינה את אשתו. למה הוא מינה את אשתו? מינה את אשתו. מה, אתה לא מאמין לי? מה, לבית משפט העליון? מינה את אשתו במסלול, שם אותך שופטת, קידם אותה, קידם אותה, קידם אותה, והיום אתה יכול, אתה רואה איך היא מצביעה. תמיד היא מצביעה, יחד עם... מה, זה נפוטיזם הרב. נו, מה חשבת? איך הם שולטים שם? יש, הייתי פעם איזה תמונה שלמה של מי מינה את מי, ומי מינה את מי, ומי קירב את מי. איך כל אחד מקרב את הבן שלה, מה זה, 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 הכל שם מאפיה. אתה יודע מי קרא להם כנופיה? נו. מי קרא להם כנופיה? בן גביר? לא. מי? ביבי קרא להם כנופיה? לא. מי קרא להם כנופיה? נו. רובי ריבלין, נשיא המדינה. לשעבר. לשעבר, הוא קרא להם כנופיה, את שלטון החוק. למה הוא קרא להם כנופיה, את שלטון החוק? מסיבה מאוד פשוטה. הם הלבישו עליו 7 תיקים ביום שהיה צריך להיות שר המשפטים. תיק 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. 7 תיקים. כשהגיעו לבית משפט ודנו בהם, התברר שהכל כלום. פשוט כלום.
אבל בינתיים מנעו ממנו להיות שר משפטים. אותו דבר עשו ליעקב נאמן. יעקב נאמן, אותו דבר בדיוק, ממש בדיוק, ביום שהוא היה צריך להיות שר משפטים, מיכאל בן יאיר, פתח עדיו החקירה הפלילית, והלביש עליו תיקים שלא היו לנבראו. כשהגיע לבית המשפט, בית המשפט צעק על הפרקליטות, מה עשיתם? איך עשיתם דבר כזה? פרופסור יעקב נאמן, הלביש עליו תיקים, כפשוטו, אותו דבר הרבישו על רפול ופדטן, היה צריך להיות שר המשטרה, שר הביטחון פנים, הלבישו עליו תיקים, שהתבררו כולם כאפס, ביום שהיה צריך להתמנות. למה? כי אהרון ברק אמר, זה משפחה. אנחנו נמנה את האנשים, מתאימים. דרור חוטר ישי, שהיה יושב על לשכת עורכי הדין, שהוא התנגד למהלכים של אהרון ברק, הלבישו עליו תיק אחרי תיק אחרי תיק, כל עוד היה חבר לשכה, כדי שלא יוכל להיות חבר בוועדה להצבעה. ביום שנגמר המינוי שלו בוועדה לראש לשכת עורכי הדין, נגמרו התיקים. אבל כל עוד היה שם, תיק אחרי תיק אחרי תיק אחרי תיק אחרי תיק. אז אתה מבין מאיפה באו התיקים? לנתניהו. זאת מערכת רקובה. רקובה. אני מסתכל פה מה שהרב אמר על אשתו של אהרון ברק. היא שופטת בדימוס, סגנית נשיא בית הדין הארצי לעבודה מ-2000 עד 2006. כן, גם עכשיו מרצה בבית ספר למשפטים בבין תחומי בהרצליה. ואשתו של אהרון ברק. טוב, אבל יכול להיות שהיא פשוט הייתה ממש מוכשרת. ברור. השאלה היא איך יכול להיות שאשתו היא מוכשרת, אבל בכל תמיד בכל העולם בספרדים אין מוכשרים. זה יותר מ-50% מהמדינה הספרדים, לא? אין, הם יכולים להיות מוצלחים בהייטק, יכולים להיות מוצלחים בכל דבר אחר, בכל תחום אחר יכולים להיות מוצלחים, אבל למשפחה, הוא קרא לזה משפחה, למשפחה שלו הוא לא מכניס ספרדים. רק את אשתו ורק את החברים שלו. אני מרגיש שאתה מתרגז, אבי. אני עומד דבקות הרב. זה עצוב. עכשיו, אבל כל הכבוד לאורי זקי, שאמר שזה לא בסדר. אבל מה זה עזר שהוא אמר שלא בסדר? כשאשתו הייתה בממשלה, היא לא עשתה שום דבר בשביל זה. למה לא עשתה? למה לא עשתה? כי אם היא הייתה עושה, היה לתיק פלילי. וידעה בדיוק איך זה עובד. ממש ידעו בדיוק איך זה עובד. הרי זה בכלל לא סיפור. אתה יודע מה, אני שאלתי, מישהו שבא, דיבר נגד הרפורמה, אותו פרופסור למשפטים שסיפרתי לך. מה, שבוע שבוע? כן. ושאלתי אותו, תגיד לי, אתה קראת את הספר של... הוא שאמר שלא יהיו בחירות 20 שנה עם ביבי. כן, יצא. כן. קראת את הספר של שמחה רוטמן, מפלגת בגץ? אמר לי לא. איך יכול להיות שלא קורא את הספר הכי בסיסי, שתבין מאיפה מגיעה הרפורמה הזאת? נו. אני לא קראתי. שלושה ספרים מן אותו. אבל אם לא קראת, אתה יודע, אם הייתי קורא, הייתי פוגש איזה טייס, לא קראת הספר. בסדר, היה עסוק בילד אמה. פרופסור למשפטים. אתה אמור לדעת, אמור להכיר את הצד השני. אולי הוא צודק. הרי זה דבר שלא יכול להיות, תפירת התיקים הזאת. מי שדיבר על זה, זה שהשר המשפטים, פרופסור פרידמן, הוא דיבר על זה. הוא אומר, זה לא ייתכן הדבר הזה. לא ייתכן. מה זה גורם? שאנשים מפחדים לפתוח את הפה. זה נשמע כמו שאמר ריבלין, כנופיה. כנופיה. אבל הוא אמר את זה שהיה נגדו תיק. או חקירה, או לא זוכר מה היה. היה נגדו 7 תיקים. ביום שהוא היה צריך להיות שר המשפטים, פתאום צטו 7 תיקים. עכשיו, זה לא 7 תיקים שאני ואתה מדברים בתקשורת. פרקליטות מדינת ישראל, מקבלים מזכורת ממני וממך, כן? יועץ המשפטי לממשלה, זה מה שהם עושים. עכשיו, יש עדות של שמעון שבס, שהיה יועץ של רבין. כן. שהוא מספר שהוא פגש את מיכאל בן יאיר, בבית של לאה רבין. והוא שתק שם כמה כוסות יין ואמר לו,
אני הולך לתפור את הפשיסט הזה. אמר איזה מילים שאני לא יכול לומר אותם פה ברדיו, כי זה בושה וחרפה. מילים מכוערות, מגעילות. וזה מה שהוא עשה. היועץ המשפטי לממשלה, מיכאל בן יאיר. הנה, אנחנו אומרים את השם שלו. בבקשה, קדימה, תבע אותנו למשפט, אם אנחנו משקרים. איפה עבוד? שמעון שבס, בפי ובקולו אומר את זה. מוקלט, תעשה גוגל, תמצא אותו. הוא אומר שמיכאל בן יאיר אומר לו, אני הולך לתפור תיק ליעקב נאמן. למה? כי הוא עם כיפה. שלא יהיה שר משפטים. ובאמת הוא עצר את המשפט שלו 8 או 9 חודשים. והגיע לבית משפט, זיכו אותו לגמרי. אבל בינתיים הוא כבר לא היה שר משפטים וקיבל בינתיים התקפת לב. כן, אני מסתכל, אני רואה שיש פה זה. יש פה זה שלם ביוטיוב. שאבנרי שאול אלה. כן, תסתכל באתר מידע, יש אתר מידע, אתר מצוין. יש שם התיאור של כל הסיכולים שעשו הפרקליטות נגד אנשים שקשורים למערכת המשפט. כך שלא יהיה לך פלא, רבי אבי, אם אני ואתה נקבל מחר תיק. לספר לך שגם אני זכיתי להיות חלק מהסיכולים המוקדים של, של הפרקליטות. שאני הייתי במומד להיות בחירות לרב ראשי, הם מוציאו מכתב, ויינשטיין, היועץ המשפטי, לכל החברה הגוף הבוחר. לא לבחור אותי. למה? כי יש איזה תיק שהם חקרו וזיקו אותי. דבר שלא היה ולא נברא. דבר שכבר יצאתי עליו בזיקוי, הם שלחו אותו לכל חבר הגוף הבוחר. אל תבחרו בפלוני. סיפר לי קלמן ליבסקין, הוא שואל את ויינשטיין, תגיד לי, עשית פעם דבר כזה? זה חוקי מה שעשית? נו. יש פעם בעולם שאתה ככה עושה? מי שמחה? זה תיק שהוא זוכה עליו. איך אתה מפרסם אותו כאילו הוא לא זוכה עליו? נו. מה הוא ענה לקלמן? חובתי לתקן את העולם. אתה יודע מה הוא אמר לו, זה מה שהבנתי מקלמן. אתה מבין את המציאות? הם אלה שיחיו אחראים. כל מישהו במתת השפעה. ואם אתה לא תלך, תחשוב כמה אנשים שהיו עם כוח השפעה, הורידו את הראש והלכו בתלם שלהם, אחרי תלם בשבילם תיקים. מה שהרב אומר עצוב. בטח שעצוב, אבל אנחנו, עם ישראל חי, צריכים לתקן את העניין הזה. אין ברירה. אסור לוותר. זה ריקבון ש... קשה לי להאמין שיש כזה ריקבון הרב. קשה להאמין. בשם מה בן אדם עושה את זה? ממציא תיק על יעקב נאמן? כן, כדי שלא ישלוט. הנה, הבן אדם חי וקיים. היום הוא יושב ראש בצלם, הוא חבר בבצלם, וחבר בשוברים שתיקה, וחבר בכל הגופים הכי קיצוניים שיש. מי, ויינשטיין? לא ויינשטיין, מיכאל בן יאיר, זה שתפר את התיק על יעקב נאמן. זה עזוי. זה עזוי בכל כך הרבה רמות אהב. יעקב נאמן כתב את זה בספר שלו. כל הסיפור הוא כתב בספר שלו. את כל הסיפור, מתחילתו ועד סופו. תקרא את זה גם בספר של שמחה רוטמן. מי שלא מכיר את הסיפור הזה, אתה בא להפגין על דמוקרטיה, יש לך יותר דיקטטורה מזה? על זה אתה רוצה לשמור? על זה אתה בא להפגין? על זה אתה מפסיד יום עבודה? שמסכלים מינוי ראוי, מי יותר ראוי מפרופסור יעקב נאמן, אדם הכי מוכשר על האדמות. למה אתה מסכל אותו? למה? כי הוא לא מהאג'נדה שלך? כי אולי יחשוף את, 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 את קלונך ואת רבתך ואת כל הפשעים שאתה עושה? אבל התוכנית שלנו היא תמיד מעוררת השראה. ההשראה פה שאנחנו רוצים לומר לאנשים, אל תהיו תמימים. אתם שולחים להפגנה, אתם אולי אנשים טובים, אנשים יקרים, אתם רוצים שזה תהיה דמוקרטיה, אתם באמת משרתים את הדיקטטורה. אתם צועקים בדמוקרטיה, משרתים את הדיקטטורה. הרב אומר שמדינת ישראל היא דיקטטורה, הרב? לא. יש מספיק אנשים שצועקים את זה, הרב? לא. אני חושב שמדינת ישראל יש אנשים שרוצים להשתלט על הציבור, למרות שהציבור לא בחר בהם. הציבור בחר
במפלגה אחת, בשורת מפלגות, זה הרוב, והם רוצים להשליט את עצמו לציבור. כך היה בממשלה הקודמת, רימו את הציבור. כן, אין מילה אחרת. בנט ואיילת שקד ועוד אחרים רימו את האנשים. הבטיחו א', נשבעו, חתמו, הכל. ועשו בדיוק הפוך, לקחו את קולות הימין והמליכו את השמאל. אמרו, יותר ימין ימין, נהיה יותר שמאל משמאל. רק ברמאות. רימו את הציבור, הציבור לא רצה אותם, והם... אבל הם כולם באים במקום שתשמע, ביבי מושחת, ואנחנו צריכים להוציא את ביבי. איך מושחת? אני אומר לך, ביבי בעיניי לא מושחת בכלל. מה זאת אומרת? יש נגדו שלוש תיקים על... שוחד והפרת אמונים. אני מציע לך. אני עוקב אחרי המשפט שלו. מה זאת אומרת? אתה ממש קורא את הפרוטוקול? לא קורא את כל הפרוטוקולים, קורא קצת פרוטוקולים. מדי פעם, אני מסתכל, זה לא ביטול תורה. זה להבין איך מערכת מושחתת תפר לו תיקים. אתה יושב, אתה קורא את הפרוטוקולים, אתה פשוט נדהם. נקראתי את יואב תלם, את העדות של יואב תלם, אתה עומד בהלם, אתה אומר, זה ממונה על תיק החקירה, תת ניצב. אתה קורא את העדויות של עד אחרי עד, אחרי עד, כל עד, אין עד אחד, כל עד מוכיח לך יותר ויותר כמה שהם משקרים. פשוט תפרו תיק, אתה רואה את זה בעיניים. אפשר לפספס את זה בכלל. לא דבר שבכלל אפשר להתווכח את זה. תקשיב לפרוטוקולים, תראה. איך יכול להיות שבא עד ומספר סיפור שלא היה ולא נברא. הוא לא חיינה המסמכים, הוא מראה לו את העורך דין שמה של נתניהו. הוא מוציא מסמך, הוא אומר, אתה משקר, אתה אומר שאתה לא ידעת, הנה כתוב פה שאתה יודע. הפרקליטות אומרת שלא ידעה, הנה הוכחה שהיא ידעה. חקרת בתאיך זה וזה, לא לך אישור לחקור. עברת על החוק. הוא מראה לו שהוא עבר על החוק אין ספור פעמים. הוא אומר, לא ידעתי. מה זה לא ידעת? אתה ראש צוות החקירה. איך לא ידעת? העלמת מסמכים. איך העלמת מסמכים? נגד החוק. לא שמתי לב. ברגע לא ידע, באותו רגע לא ידע, 1,000 תירוצים של גננת. אתה קורא את הפרוטוקולים האלה, אתה מבין איך תפרו לבן אדם תיק. אני אומר לך, זה פשוט מערכת שחייבים לנקות אותה. אני רוצה לומר לך, יש משהו מעניין. אתה יודע, כתוב בספר ישעיהו. כן? יש שם תיאור בספר ישעיהו, שישעיהו מתאר את התיקון של מערכת המשפט, נכון? כולנו מדברים על זה. כן. אז איך הביטוי שכתוב באותו ספר? כדי שנשמע, נקרא אותו. זה חשוב לדעת את זה. שם כתוב, שמתקנים את מערכת המשפט. ציון במשפט ייפדה ושווה בצדקה. נכון? שם כתוב ככה. ואשיב הידי עלייך, ואצרוף קבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך, ואשיב השופטייך כבראשונה, ויוצר כבתחילה, אחרי כן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה. ציון במשפט ייפדה ושווה בצדקה. מה הפסוק שבא אחר כך? חשוב מאוד שנשמע. ושבר פושעים וחטאים יחדיו, ועוזבי אדוני יחלו. למה? אומר להם, כי תהיו כאלה נובלת עלה, כגנה אשר מים אין לה. פירוש, רוצה שתבין, רב אבי. כן. הוא אומר פה, יש עץ שנובל, למה? כי אין לו מים. התייבש. הפירוש הוא, מדובר אנשים שהתנתקו מכל מה ש... השורשים שלו. מהשורשים שלהם. הם הולכים עם מתייבשים. והם תופסים לך את מוקדי הכוח. אבל הם רגילים שזה שלהם הרב. לא משנה. אבל יש תהליך שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שבו מחליפים שידוד מערכות. שידוד המערכות האלה בא ואומר, האנשים האלה שכבר התייבשו, והציונות שלהם התייבשה, והאמונה שלהם התייבשה, והמוסר הבסיסי שלהם מתייבש, הצדק האנושי הבסיסי
שאתה הזדעזעת ממנו לפני כמה דקות, התייבשה לחלוחית שלהם. אין ברירה. אין ברירה. צריך, כמו שגוזמים עץ, צריך לגזום את הענפים האלה ולשים אותם במשתלה שיצמחו מחדש בצורה נורמלית. ויפנו את המקום לאנשים שבאים ממקום חי ותוסס ושמח ונושם ומחובר לשורשים ומחובר לעם ישראל ומחובר למסורת שלנו. וזה כל כך מתאים למה של, למשפט העצוב שאהרון ברק אמר שהוא לא מכיר את ארון הספרים היהודי. לא מכיר את שמה ישראל, לא מכיר את ארון הספרים היהודי, לא מכיר את שמה ישראל. איך יכול בכלל לפסוק ב... לא, הוא משמע ישראל, אני יכול להיות תפילין והוא משמע ישראל. לא, קראו לו את המילים. אני הייתי בהלם שראיתי את זה. הייתי בהלם. יש משפט עברי. משפט יהודי שאין תחום בחיים שהוא לא נגיע לו. זה לא שהוא לא... זה לא שלא היה נגיש לו. הוא לא רצה פשוט. תאמינו, כל השכים שפט בבית המשפט, אני לא רצה בכלל, לא היה מעין אותו. זה לא שואל, אם היה רוצה, היה פותח ספר ומוצאים, מה, חסר מי? השכנים שלו... אני מבקש, חייבו אותם מכל אחד היה מגיע ללמוד איתו. השכנים שלו היו אנשים ירא שמיים. מי זה השכנים שלו? משפחת בזק, למשל, היו שכנים שלו. מה, הרב בזק מצפת? הרב בזק הוא בן של שופט בבית המשפט המחוזי בירושלים. כן. השכן, חברים היו. צ'י. החתן שלי סיפר לי שאהרון ברק היה בבר מצווה, היה בבר מצווה שלו. היה בכנסת, היה בבר מצווה, בא. תפתח ספר, תסתכל, תראה מה כתוב. אוי. לא רצה, זה לא שלא יכל, לא רצה. זה לא עניין אותו. הוא בא עם אג'נדות מהעולם. יכול מאוד להיות שבאו ואמרו לו, תקשיב, זה פרימיטיבי, זה שטויות, זה תעזוב את זה. שמשמור שאני מוצא את המילים האלה מהפה. אבל... אז מה, אז אתה מצדיק אותו? אני לא מצדיק אותו, אבל אני אומר שהוא גדל, כמו שדיברנו שבוע שעבר, על ההסתה שקורית, על אותו סיפור של... סיפור היפותטי שלעולם לא יכול לקרות, של אישה שמגיעה לבית חולים ורוצה להביא את האפונה ולרב של בית כנסת האשכנזי, מה שאמרנו, שטויות של ההסתה מעל בימת הכנסת, בסדר? אז אני אומר, ההסתה הזאת, הגיני מאוד שאותה הסתה לפני 70 שנה, מה שגרם לאהרון ברק לבוא ולהגיד, תקשיב, אני לא רוצה לפתוח ספר יהודי. הוא המוסת או המסית? יכול להיות שהוא בהתחלה היה מוסת, אחרי זה הסית, אני לא יודע. אני כל כך נהנה שאני יושב לידך, שאתה כל כך מלמד סנגור על עם ישראל. רב לוי יצחק, מורי ורבי. החי המאזינים, תלמדו מרב אבי, לא ממני. הרב, צריך, אני רוצה להאמין, דור שסיים את השואה, לא גדל עם אהבה ענקית לקירו. אז מה המסקנה, אני שאלת לך שאלה, המסקנה להשאיר אותו שם? לא, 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 זה לא מה שאמרתי, זה לא מה שאמרתי. למה אתה מסלגור ולבעוט אותם החוצה? לא לבעוט אותם, אלא להגיד להם תודה רבה על הזמן שעשיתם. לחבק אותם ולבעוט אותם החוצה. כן. בחיבוק, אז. בחיבוק ואהבה גדולה. ואהבה גדולה, מחבקים אותם, והחי. הרב אמר בעצמו. בוא נראה לכם את הדלת. הרב אמר בעצמו שבית המשפט שיש לנו היום במדינת ישראל, בסדר? והרב כתב את זה לפני 5 שנים, זה שאתה משווה אותו למה שהיה פה עם האוטומנים, ושאתה משווה אותו למה שהיה פה עם הבריטים, אנחנו בגאולה. אני מצטט את הרב נכון? אני לא מאמין שכתבתי את זה, אבל זה נכון. כתבתי את זה. באו אליי אנשים אחרי זה, אמרו, תקשיב, איך יכול להיות שהרב שמואל כתב את זה? אמרתי לו, כי הוא מאמין בזה. אז מה, הרב עכשיו לא מאמין מה שהוא כתב את זה? לא, אני מאמין מה שכתבתי, אבל אני עכשיו באנרגיות אחרות. אבל הביקורת שהיה על הרב אז, שהוא כתב את זה על בית המשפט, בסדר? היה מקום של אנשים ש... ברור, מה זה? חוו את העוול של המערכת הרקובה הזאת. נכון. אבל כמה שהיא רכובה, ופה הרב צודק, כמה שהיא רכובה היום, היא פי 10 יותר טובה ממה שהיה פה לפני.
אתה יודע, רבי אבי, אני רוצה לומר לך. נו. בפורים. היה, אתה זוכר, בפורים לפני לא הרבה זמן. כן, שבוע ויום ככה. אז באו אליי הרבה אנשים, אמרו לי, הרב, אתה אומר, השיב השופטך כבר, אז אנחנו מתפעלים על הרפורמה הזאת? נו. אמרתי להם, זה שלב. את סמך דוד עבדך והרת עצמיח. זה צומח, שלב. גם עץ, לא ביום ראשון מוציא פרי. קודם יוצא ניצן, אחר כך יוצאים עלים, אחר כך הוא מתאבב ונהיה גזע. כמה שנים עד שהוא, עד שאפשר, עד שהוא מוציא פירות בכלל. ועד שהם רואים לאכילה, עד שעולה, הרווי וכו'. לא ביום אחד, זה צמח. הגאולה נחשבת, נקראת צמח. את צמח דוד עבדך, אנחנו קוראים את זה בתפילה. גם אחת המשפט, אם יש שלב. אחרי השלב הזה, זה מתקדם, יש עוד שלבים. לא מדבר על השלבים הבאים עכשיו. כן. שאנשים לא יפחדו. לא, מה מפחיד בשלבים הבאים? כתובים כולם בדברי הנביאים. כמו שכתוב במגילת העצמאות. מה, דמוקרטיה? המילה דמוקרטיה לא מופיעה במגילת העצמאות. רבי אבי, אתה יודע את זה, וזו הייתה שאלה סתם, שאלה מכשילה. המילה דמוקרטיה לא מופיעה במגילת העצמאות. שוויון זכויות? כתוב שם חזון נביאי ישראל. שלום, שוויון, צדק, לאור חזונם של נביאי ישראל. אני מניח שהרבה אנשים יכולים לשלם כל הון שבעולם כדי למחוק את המילים האלה, אבל אלה אי אפשר. לא שקשה, אי אפשר. אי אפשר. חזון נביאי ישראל זה התשתית הרעיונית, הבסיס שעליו קמה מדינת ישראל. אנחנו הולכים עם זה. לא יעזור לכל המפגינים לשאת, להיות אלה שנושאים שלט ענק של מגילת העצמאות, כאילו מגילת העצמאות משרתת אותם, ממש לא. אנחנו צמודים למה שכתוב במגילת העצמאות, לא למה שאתם מלבישים עליה שלא כתוב בה. אבל גם מגילת העצמאות, לא כתבו אותה אנשים שבאו מבית המדרש. היה שם גם כאלה. זר הפרה, אבל זר הפרה תגיע שם. היה שם גם, וגם היו שם בן גוריון, וגם היו שם אנשי מפ"ם, וגם היו שם, והיה שם דיון ארוך על כל הטקסט שלהם. מחקו וכתבו והוסיפו, אבל בסוף זו הייתה השורה האחרונה. שכולם הסכימו עליה. שכולם הסכימו עליה. והיא התשתית הרעיונית, היא החוקה שלנו. אוהב או לא אוהב, אני, יש לי כמה מילים שהייתי מוסיף, ואין. לא משנה. בשורה האחרונה, המגילת עצמאות מתחילה במילים, עם ישראל תרם תרומה אדירה לעולם, תרבותית, רוחנית וכו', וימשיך לתרום, בשביל זה קמה מדינת ישראל. זה החלום, זה גם כמו שזה החלום של הרצל. שהוא מדבר על בית המקדש, הוא אומר, המקום שיביא חסד וברכה לכל העולם. זה החזון של חוזה המדינה. אבל אנחנו רואים את זה. ברוך השם זה קורה. אבל הוא מדבר לא על תרומה טכנולוגית, שישראל מייצאת נשק לאוקראינה, או לגרמניה מוכרת לחץ 3, שזה מאוד יפה ונחמד. לא על זה הוא מדבר. הוא מדבר על תרומה ערכית. ערכית לאור חזונם של נביאי ישראל. על זה הוא מדבר. על החזון הערכי הזה. לא לאור חזונם של נביאי אתונה. כן. ושל אנטיוכוס, ושל אלכסנדר מקדון, ושל... להבדיל אלף הבדלות. כן. אנחנו לא לומדים מהם ערכים. לא לומדים מהעריצים האלה, המושחתים האלה, מהם נלמד ערכים. לא נלמד הערכים של אנטיוכוס, לא של אלכסנדר מקדון, שטרף ורמס והרג ואנס, ומה לא עשה. הוא וחייליו, בכל העולם של פעם. לא, זה לא דמוקרטיה וזה לא ערכים. זה הריצות הכי גדולה. הנקודה שההבדל בין הריצות הזאת להריצות של פרעה, שפרעה היה עריץ, ואמר, אני עריץ, אין לי שום בעיה להיות עריץ. אבל הם היו עריצים וקראו לעצמם דמוקרטים. עברה שיש חברה שהחליטה למשוך את המזומנים שלה מישראל. בטח הפסידה, לא? איך קורא לה? ריסקי פיד, משהו כזה.
קיצור, ראיתי שבוע שעבר שהם נפלו במסחר בארצות הברית באיזה 4.5%. וזה לא הסוף. יש עוד קרקעית יותר נמוכה. ולכן מי שיש לו כסף... מה הרב אומר? מי שמושך כסף מהמדינה יפסיד? ברור. אנחנו בארץ הברכה. כתוב, הנה, ארץ אשר ינהל, השם אלוקיך הבא. מראשית השנה ועד אחרית שנה. בדיוק. כל חברה שתמשוך את הכסף שלה, אנחנו אומרים למשקיעים, תמשכו את הכסף ממנה. עצה כלכלית, עצה רוחנית, עצה ציונית, עצה יהודית. חברה שמוציאה את הכסף שלה ממדינת ישראל, אתם המשקיעים, תמשכו את הכסף מהחברה הזאת. זה מה שצריך לעשות. זו הדרך. במלחמה, בוא במלחמה. וואה. וואו. טוב, יש, כן, לא יודע איך, קשה לי עם המילה הזאת מלחמה, קשה לי עם המילה הזאת שאנחנו כביכול, הרי אין לנו מלחמה, טוב, יש לנו אולי מלחמה נגד איראן עכשיו, יש לנו מלחמה נגד סוריה ולבנון, אבל קשה לי עם המילה מלחמה כשמדובר על אחים שלי, כי הצירוף של השניים זה שני מילים שאני לא אוהב לשים אותם ביחד. נכון. אבל אני רוצה להזכיר לך שני דברים. כן. בדרך ממצרים לארץ ישראל, 40 שנה במדבר, יש למשה הרבה התמודדויות. אוהבם של ישראל, הרועה הנאמן, יש לו התמודדויות לא פשוטות. לא פשוטות בכלל. והוא כשצריך נהיה תקיף. פרשות שלנו. נכון. כשצריך הוא תקיף. וכמה וכמה הזדמנויות. אותו דבר, אנחנו מכירים את הסיפור של כל השנים, מאז שנכנסנו לארץ, ועד שהוקם מלכות בית דוד. אתה רואה את דוד מול שאול, הוא מנסה בכל דרך שהיא, לפייס אותו, למנוע מחלוקת, למנוע קרע. הוא עושה כל מה שביכולתו כדי למנוע את הקרע בעם, כן? בבני רחל, לבני לאה. הוא מנסה למצוא את הדבר, והוא... והוא מצליח, בוא נאמר, במידה רבה. שלמה, כתוב ברגע ששלמה הורג את שמי בן גרה, שהוא משבט בני רחל, כן? כתוב, ממש פסוק אחד אחר כך, אז הוא לוקח נשים נוכריות. הגמרא אומרת, כל הזמן ששמי בן גרה היה חי וקיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. מיום ששימי מגירה... הלך? מה זה הלך? הוא רב אותו. אז הוא התיר לעצמו את כל הנפילה שבסוף קראה את מלכות בית דוד. השימי מגירה הוא טוב או רע? שאלה איך אתה מסתכל על זה? שימי מגירה. שימי מגירה זה שזורק אבנים על דוד המלך כשהוא בורח מאבשלום. צאצא איש הדמים הוא קורא לו. כן. אבל אחרי שהוא נעלם, שלמה עושה דברים לא... אז מה אתה אומר? מה הפתרון? מה הפתרון? דוד המלך... נשים תמונה של שמי בן גרה. זה לא עבד כנראה. דוד המלך, כתוב שדוד המלך, כל התקופה שיואב בן צוריה אמר לו, בוא נהרוג את שמי. אמר לו, לא. לא נהרוג את שמי. אולי השם אמר לו ויקלל. כך הוא אמר לו, נכון? כן. אז מה הדרך? מה הפתרון? הפתרון הוא... נו. אז דוד מצליח איכשהו לשמור את שמעי בחיים ונטר את השפעתו השלילית, להשאיר רק את השפעתו החיובית. אבל לשלמה הוא אומר, תראה, אתה לא תצליח. מצבה של דוד אומר לו, תיזהר ממנו, הוא מסוכן. ושלמה לא הורג אותו, עושה לו כל מיני מבחנים. כן. ושמעי נכשל במבחנים ולכן הוא הורג אותו. זה חבל. כי שמי זה כישרון. הרי מרדכי היהודי יצא משמי. כן. מרדכי, בן יאיר. בן שמי, בן קיש. איש ימיני. זאת אומרת, הכישרון של מרדכי להציל את עם ישראל, הוא כישרון מהירושה של יאיר ושמי. רק שאצל שמי זה הלך לכיוון השם מרחם. אצל יאיר. ואצל מרדכי, בן יאיר, בן שמי.
זה מתהפך לכלי הכנוס. זה הכי חיובי שיש. הכי חיובי שיש. אז הרב משווה את זה בעצם כמו שהיה, כמו שדיברנו שבוע שעבר על בני קורח? אני מספר סיפורים, לא מספר. מהתנך? לימוד, לימוד גדול מהתנך. איך התמודדנו במחלוקות בין אחים. אפשר לעשות, אתה יודע, רב אבי, בוא נעשה איזה, יש לי שלך עצה. נו. אתה המנכ״ל של האו"ם בישראל, נכון? באמת. בוא נעשה יום עיון. איך פותרים מחלוקות בין אחים? מהתנך. נעשה יום זום. בוא נתחיל עם קין והבל. לא משנה, כל אחד, כל אחד מהמרצים, אני מוכן להיות אחד מהמרצים, מתנדב בזאת. יש את מכון הרצוג שעושה את זה כל קיץ. אנחנו עכשיו, מכון הרצוג כבודו במקום המונח, יש גם כן, אתה יודע, יש גם באותם ימים, בגבעת שמואל, מרצים מדהימים לתנך, אפשר לעשות שיתוף פעולה איתם, ואתה תביא, נביא, זה יום, אתה יודע, מנסה את זה בקל, בזום. יום, עיון. זום זה לא זה. לא, יהיו כאלה, לא, נעשה ככה. יהיה כל שיכול לבוא פיזית. אתה רוצה להקדיש ימים לזה. להקדיש ימים לזה. יום עיון כזה, על איך פותרים מחלוקות. בוא נדבר עם הרב יהושע. עם הרב יהושע, אתה יכול לדבר עם הרב אריאל אליהו, אני נדב לך אותו. איגוד רבני הקהילה. תארגן. הוא מומחה לתנך? ברוך השם יודע. ברוך השם, הרישי בחבורה. אני כל כך הרבה, מה, אני אדבר על הבן שלי? אני כאן רק אומר, בוא נארגן כמה גופים. זה על הבן של אשתך. אני מציע שאנחנו נארגן כמה גופים, וביחד נדבר, נלמד את הנושא הזה, זה לא נושא פשוט. איך פותרים מחלוקות? מה התנך מלמד אותנו? כל אחד יבחר נקודה, יש לנו הרבה דוגמאות. להביא אנשים שהם, זה תחומם. ואני מניח שהרבה אנשים, הרבה אנשים כמוני, כמו שאמרת לך, אתה יודע, אני בתוך תוכי, יום אחד בכיוון של משה שמשתחווה לקורח, ויום אחד בכיוון של משה שאומר, תפתח אדמה את פיה. ואני, נכון להיום אני בחלק הראשון, ואני מתפלל לו לעבור לחלק השני. חלילה וחס. חלילה וחס. אבל זה גם חלק מהתורה. וואי וואי. טוב. אז איך עושים את זה? איך עושים את זה? אנחנו צריכים ללמוד. זה לא סוגיה פשוטה. זה לא סוגיה של יועצי תקשורת. אני יכול להגיד משהו? כן. לעשות יום יום זה דבר מדהים. בסוף, אם כל אחד בבית שלו גם יעשה חברותה בעניין. ברור, וחברותה לשרים ולחברי הכנסת. שהם ילמדו את הסוגיה הזאת. לעשות מזה חוברת אחר כך, ולהפיץ אותה ברחבי הארץ. איך פותרים מחלוקות? בתנך. ומזה ללמוד. בדיוק. מה, אולי המילים המדויקות, זה איך הקדוש ברוך הוא מדריך אותנו היום לפתור את המחלוקת. נשמע בומבסטי קצת, אבל זה האמת. כי הרי כל מה שכתוב בתנך, זה בשבילנו. זה בשביל דורנו היום. נכון. אז מה השם רוצה מאיתנו? מה השם אלוהיך רוצה מאימך? איך הוא דורש ממך לפתור את המחלוקת הזאת? אז אל תחכו ליום עיון, כבר עכשיו, תפתחו את התנך, ותסתכלו על המחלוקות שיש שם, ותראו איך פתרו את המחלוקות. זה לא דבר פשוט. זה צריך, בנושא הזה פשוט להתאמץ ולעשות את היום עיון. יש אגב, אתה יודע, יש אתר מאוד טוב, נקרא בני ציון. לא מכיר, הנה. אתר מדהים. בני ציון? כן. אוקיי. מומלץ לעיין. זה אתר שיש בו, אני חושב, מאות אולי אלפים של הרצאות בנושא תנך. ממש מדהים.
הרצאות מעולות. אתה יכול למצוא שם כמעט כל נושא. כל נושא, ולשמוע הרצאות מדהימות, מטובי האנשים שהם מתמחים בלימוד תנ"ך, בקיאים. לא מפני, זה בטח אתר אחד מתוך כמה אתרים שיש. רק ממליץ לך ואומר לך שיש, יש, לא אלמן ישראל. הקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו לבד. הוא השאיר לנו את האפשרות לבוא ולהחליט ולראות איך עושים את זה. אוקיי, אבל זה לא נעשה, אני מישהו שולח לי עכשיו הודעה, שחשוב להעלות את הנושא שפוליטיקאים שהם בני תורה לא צריכים לדבר בצורה שונה מאשר שמדברים בפוליטיקאים מהשמאל. שחברי כנסת שאומרים שטייסים יוכלו להזזל, או שאומרים שניצבי המשטרה עושו את המשטרה, זה אמירות קולניות שממש לא מתאימות לבני תורה כלפי אנשים שמקריבים מחייהם למען המדינה, למרות שדעותיהם שונות משלנו. אהב חותם? לא. לא חותם. אני אגיד לך, תשמע, אני לא רוצה לבקר, כי גם אני מרגיש לפעמים את התסכול. התסכול הזה. ואם מישהו אומר מילה חריפה, אני מבין מאיפה זה מגיע. תשמע, אתה לא יכול לשמוע אנשים שיורקים עליך אש וגופרית, הופכים אותך לאדם הכי מושחת עליה, ואתה יושב בשקט, אז אנשים אומרים, אם הוא אומר עליך שאתה פשיסט, ואתה יושב בשקט, אז כנראה שהוא צודק. אז המילה של... ואין דרך אחר להגיד את זה? המילה לך לעזאזל, היא מילה מאוד חריפה, אני אף פעם לא שמעתי אותה בבית, מעולם לא, מהרב אליהו, מעולם לא, אבל אני מבין מאיפה היא מגיעה. אני מבין שבן אדם אומר, רבנו של עולם, הרב היה מעדיף שהוא לא היה אומר זה? אני לא אתן לו מוסר, ואני לא אגנה אותו. כי אני מבין מאיזה לב כואב זה יצא. מבין מאיזה לב כואב זה יצא. אני לא הייתי משתמש במילה הזאת, אבל לא משנה. אני מרגיש שפעמים את המילה הזאת עולה בתוכי, ואני אומר, לא, אתה תשתמש בה, אבא לא ישתמש, אתה לא תשתמש בה. אבל אני מבין את הכאב. מבין את הכאב הזה. מבין, אתה אומר, בנו של עולם, אנחנו לא משחקים פה בתקציבים. משחקים פה עכשיו על קיום עם ישראל. ואנשים מבעירי אסמים בארץ ישראל. מבעירי אסמים, פשוט מבעירי אסמים. במודע. והציבור נסחף, חלקו. אורך השם רוב העם לא שם. אז צריכים להשאיר מלחמה. אתה יודע, יש שני פסוקים. אתה מכיר את זה? יש פסוק אומר, אל תן כסיל קיבלתו, פן תשבה לו אף אתה. יש פסוק אחריו, שהוא אומר, תן כסיל קיבלתו. מה שואלת את זה? נכון? כן. תן כסיל או אל תן כסיל? מה עושים בסוף? אז הגמרא אומרת, יש דברים שתן כסיל, ויש דברים שאל תן כסיל. ואיך אדם יודע מתי ומתי? זה חוכמה גדולה. זה חשוב לדעת, הרב. נכון. אבל לפעמים יש מקרים, הגמרא אומרת, כשיש סיכוי, הגמרא במסכת שבת אומרת, כשיש סיכוי שיאמינו לו, אתה צריך לענות לו. זה מה שאמרתי על ה... על הנהג שעובר עם, בשלולית ליד תחנת האוטובוס, הוא מוטיב את כולם. כן. ומישהו אחר עד מתנף על אותו נהג. צריך לעצור את המתנף. יקרא לך את הפסוקים, זה משלה, פרק אף-וו. אל תן כסיל קיבלתו, פן תשווה לו גם אתה. כשאתה אומר לו מילים כאלה שהזכרנו. יש פסוק אחריו אומר, אני כסיל קיבלתו, פן יהיה חכם בעיניו. וואו. גמרא מספרת על רבי, שמישהו אמר לו, אמא שלך זה אשתי. כאילו, אתה במזר. אז אמר לו, אתה יודע שנשתה יחד?
אם אתה משפחה שלי, אז בואו נשתה יחד. שתו יחד ופקע. הוא שתה מהמיץ הנביא, מהיין של רבי, ומת. כן, כנראה שלא יודע מה. האור הגדול של רבי שרף אותו מבפנים. כן. הגמרא אומרת, למה הוא התייחס אליו בכלל? הוא מוציא עליי עם השם שאני מבזר. אני לא יכול לשתוק. יש מקרים שבהם אתה כן עונק סלקי עבלתו. יש מקרים שאתה מתעלה ממנו. זה דוגמה של גמרא מביאה. אני מרגיש שאנחנו יותר מדי פעמים מגיבים ולא צריכים להגיב. אבל צריך לדעת שיש שני פסוקים. לפעמים זה, לפעמים זה. לפעמים זה, לפעמים זה. כן. אבל צריך לדעת, מתי, צריך לשבת שבע נקיים לפני שאנחנו מחליטים שהפעם צריך להגיב, לא? אבל מנהיגי ציבור, נו. זה תפקידם. מה, לחשוב מתי להגיב, מתי לא? אז בקורס שאתה עושה, רב אבי, תעשה אחד השאלות, זה מתי תענה כשל קיבלתו, מתי אתה לא ענה כשל קיבלתו. הלוואי ואני ידעתי. אז אתה תבוא גם אתה לשיעורים. אני אבוא. תבוא. תבוא כולנו. גם אני, זה, תשמע, זה, גם אני צריך כל יום לשנן לעצמי את הגמרה הזאת, מתי עוני, מתי לא עוני. כולנו. כולנו, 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 כל האחים. מהצד הזה, מהצד ההוא, כל הצדדים. אז אנחנו מתחילים לארגן את זה. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך, בלי נדר. אמן. רב מיכאל אנקרמן, איזה שיר מתאים לסיום שעה כזאת, הרב? משהו עם אחדות. משהו עם אחדות. אנחנו המזרוקניקים נמשכים לאחדות, אחדות, אחדות, אחדות. כל היום חינכו אותנו, הרב דרוקמן, אחדות, אחדות, אחדות. כן, לגמרי. אם נסתכל כלפי מעלה, ונגיד אבא, אולי זה יגבש אותנו, כן. יסביר לכולנו. בוא נשים את אבא של אביתר בנאי. אבל לפני שאתה אומר, אני אומר לך משהו קטן. נו. שמעתי פירוש בכותל המערבי. הייתי אחרי בתיקין של מישהו אמר לי. נו. מה זה כתוב על המן צורר כל היהודים? אוקיי. הרבות נשאר בפורים. הוא צורר אותם, הופך אותם לצרור אחד, מחבר אותם. זה מה שהיה, לא? זה מתאים להיכנס לחודש ניסן הרב. חודש הגיעו אליי בעזרת השם. מיכאל אנקרמן, אנחנו נגיד לך תודה רבה, תודה למורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת. כן, אבי ביום מסיים אתכם את השעה הזאת, אבל לא לפני שנאחל לכולנו, בעזרת השם, חודש טוב, בשורות טובות. גאולה שלמה לעם ישראל, שנראה אחדות בעם ישראל, שנראה אהבת חינם. הנה אביתר בנאי. יאללה. שבת שלום לכולם.